וזה נהיה מסוכן, כי אם מחר הוא נהיה מנהל או נהיה אבא, זה אסון. הולך בן אדם בגיל 40, הוא חושב שהוא בן 40, אבל הוא מונע מדחפים רגשיים שקשורים לגיל 6 או 9 או 12. אז הוא בן 12 ו-9 ו-10, כי הוא עדיין במקום הדחוי. עכשיו העוצמות שהוא מקבל לידיים, זה יכול להיות מלמדים בחיידרים. אסון. אני אומר לכם, אני מכיר לא אחד, לא שניים, של מקרים כואבים. אני אומר לכם, יום חמישי הזה, האחרון, הייתי באיזה אירוע. ישב לידי חבר טוב שלי, לא ידעתי אם לצחוק או לבכות. הנטייה הייתה לבכות. הוא יושב לידי, היה מלצר. הוא אומר לי, תגיד לי, זה לא הבן של פלוני אלמוני, בחור בן 20, עם קרחת פה, שיער פה, כיפה פה, ג'ינס, מגיש את כל הדברים בשולחן. אז הוא כזה קורא לו, בוא רגע, אתה הבן של פלוני? הוא אומר לו, כן. אז הוא אומר לו, איפה למדת? אז הוא נקב שם של מוסד. אז הוא אומר לו, תגיד לי, אתה עדיין שומר שבת? ואז הוא אומר לו, כן. אז הוא התחיל להחמיא לו ולפרגן לו, והוא כאילו, פתאום מצא את עצמו רוצה כל הערב להיות לידו, כי הוא קיבל מישהו עם חום וזה, ואז שהוא הלך, הבחור, אותו בן אדם מספר לי, שהוא היה מלמד בחיידר, שמבחינה רגשית, היה במקום מאוד גרוע. וכשבן אדם פצוע, בדיוק, הוא פוצע. והוא אומר לי, הוא לימד שם תקופה של שנה אחת. הוא אומר לי, כשיצאתי משם, אמרתי, אם יצאו מכל המקום הזה, 10 תלמידים שומרי שבת, זה נס. וזה מה שקרה, אגב, אני מכיר מאותו מוסד, פתאום אמרתי, וואי, בוא כמה? פצועים. הילדים האלה מחר יהיו בעלים של נשים, שיצטרכו להכיל את כל האירוע הזה. מחר הם יהיו הורים לילדים, שיצטרכו להכיל את כל האבא הפצוע הזה. ולכן, כאיש מקצוע, אתה חייב להגיע בריא, שלם. לא בהכרח, כמו שאמרתי מקודם, כל בן אדם עובר בחיים סיטואציות. אבל דווקא המקום של להבריא, מתוך המקום הזה, הופך אותי לרופא טוב.